שלום ליאור, אני החוקרת רפאלי ואני אחקור את המקרה שלך. בואי תספרי לי מה היה שם כדי שנוכל להתחיל. קצת קשה לי לדבר על זה. זה בסדר, קחי את הזמן. רוצה לשתות מים, להירגע קצת? לא, זה בסדר. זה קרה אתמול בלילה. בית, יושב לידי, דיברנו, שתינו קצת, וזה זרם בינינו, אז הלכנו הביתה. אני לא זוכרת הכל בגלל השתייה, אני הייתי די מטושטשת, אבל אני זוכרת שהוא ניסה לגעת בי, וזה לא היה לי נעים. אני אמרתי לו שיפסיק, אבל הוא היה הרבה יותר גדול וחזק ממני, אז... קודם כל, רציתי להגיד לך שאת מאוד אמיצה. לא כל אחד מסוגלת לבוא ולספר את הסיפור שלה. טוב, עכשיו אני צריכה שתקריא את ההצהרה שלך ותחתימי עליה, שזה באמת מה שקרה. ולפני שאת חותמת, את חייבת לדעת שברגע שאת חותמת, אם נגלה שאת משקרת, את תעמדי לדין. עכשיו אני צריכה לשלוח אותך לבדיקה גופנית, לראות אם יש סימני אלימות על הגוף. עומרי לוי? כן. אתה מעוכב לחקירה באשמת אונס. על מה אתה מדבר? איזה אונס בראש שלך? אני מציע שתשתף פעולה, אחרת נשתמש בכוח. אתה רואה להסביר לי מה אני עושה פה? על מה בדיוק אתם מאשימים אותי? אתה באמת לא יודע על מה מאשימים אותך? מה עשית אתמול בערב? מה עשיתי אתמול בערב? יצאתי לפאב. ו? שתיתי עם חברים, ראיתי מישהי על הבר, עשתה לי עיניים, ניגשתי אליה, אבל זרמה. צחקנו, דיברנו, והמשכנו אליה הביתה. ו... את רוצה שאני אתאר לך גם מה קרה מתחת לסדינים? כן. אתה יודע, אמיתית איתי עכשיו. עשינו אהבה. זה לא מצחיק אותי. אתה בטוח שזה מה שעשית? לא כפית עליה את האהבה הזאת? מה את דברת? לפי מה שאני זוכר, היא רצתה את זה בדיוק כמו שאני רציתי. אוקיי, אני מבינה. יהיה לך מספיק זמן לחשוב על מה עשית אתמול בערב. אילוז! בוא קח אותו לתא עד שיחליט להגיד את האמת. את לא מבינה שזאת האמת? קח, קח אותו. עזוב אותי, אה? מה קרה? על מה את חושבת? לא יודעת, הסיפור של הבחורה שהגישה תלונה הבוקר לא ברור לי. הוא לא מכחיש את מה שהיה, ומתעקש שזה היה בהסכמה. אוקיי. ומה הבעיה? תערכי ביניהם ימות, ותראי את התגובות של אחד מול השנייה. חבל לי עליה, אבל אתה צודק.
כן? שבי ליאור. תקשיבי ליאור, צריך לעשות אימות בינך לבין עומרי. אני יודעת שזה לא יהיה קל, אך זה חלק מהתהליך החקירה. אמנם נמצא זרע בבדיקות שלך, אך אין סימני אלימות. אני מפחדת להיות איתו לבד באותו חדר. אל תדאגי, אתם לא תהיו לבד. תראה, המטרה של האימות היא לגלות את האמת ולא לצהוב אותך. אני מבקשת ממך להיות כנה. אני לא שובטת אותך. אני בסך הכל חוקרת שמנסה להגיע לאמת. עכשיו המתלוננת תיכנס ונתחיל באימות. האימות מתרחש כי עד עכשיו יש הבדל גדול בין הגרסאות שלכם. לתשומת לבכם המקום מצולם ומוקלט. ליאור, תתחילי לדבר. אני כבר ספרתי לך הכל, אני לא מבינה למה צריך לספר זה שוב. זה חלק מהתהליך. אני מבינה שלא קל לך, אבל תצטרכי לדבר מול שופט, בבית משפט, מול עומרי. פשוט תדברי. אוקיי. היינו במסיבה, ואני לא כל כך זוכרת מה קרה, כי הייתי די מטושטשת מהשתייה, אבל אני זוכרת את עומרי. ושום בא אליי והתחיל לדבר איתי. תגידי, על מה את מתלוננת? היית שטויה, נכון, אבל היית בעניין. זרנת ונהנית לפי מה שאני זוכר, אז מה את רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה צדק. אתה ניצלת את המצב הזה, ניצלת את זה שהייתי שטויה. כל זרם והיית נחמד, אבל שהצעת לי לבוא אליך, בדרך במכונית, אתה התחלת לגעת בי ואמרתי לך שאני לא רוצה את זה. איך את יכולה לשבת פה ולהמציא את השקרים האלה? רציתי ללכת הביתה, עצמת אותי לקיר בחנה והתחלת להרים לי את השמלה, אמרתי לך שאתה תעזוב אותי ואתה המשכת בשלך. איך חנייה? מה חנייה עכשיו? על איזה קיר דברת? כוסם עמק, על איזה קיר דברת? המשכנו אל הביתה, המשכנו לשתות אצלי בבית. נשארת לישון אצלי. היינו אצלי בבית. אני אמכור את המוות שלך. תראי, אני לא צריכה להגיד לך מה קרה שם באימות. היית שם בעצמך. אני יכולה להגיד לך דבר אחד, המעמד הזה הוא לא פשוט. ואני רוצה להאמין. לכן אני נותנת לך הזדמנות נוספת, להביא לנו הוכחה לטענה שלך. או להגיד לנו מה באמת קרה שם. אני צריכה שוב לציין בפנייך, שאם את מעלילה עליו ונתת לנו עדות שקר, אני אצטרך לעצור אותך. מה את עושה פה?
באתי לדבר איתך. אין לנו על מה לדבר. חשבתי ש... מה חשב? שתאשימי אותי באונס שלא היה ונדבר כאילו כלום? אונס שלא היה. כבר שכחת איך פגעת בה, אה? פגעתי במי? באחותי. מה חשבת שזה יעבור לך חלק? כשתמשיך בחיים שלך כאילו כלום אחרי שהרסת, או יותר נכון גמרת עם חיים של מישהי אחרת? אני לא יודע על מה לדבר איתך. אז כדאי שתתחיל לזכר.